נעשה את זה איתך, בסדר? מוכנה? כן. חכי רגע, שימו לב. יש לי פה לוח עם 5 מספרים. שימו לב. יש לי פה 5 צורות. רואה 5 צורות. בסדר? גלים, כל האלה, יש לזה שם, אני לא זוכר עכשיו. טוב, מצוין. ו2 כאלה. בעזרת השם, אל תתחילי, אנחנו נעשה פה 5. 5 מתנדבים שזה יתחיל איתך. איך אתם רוצים שאני אבחר או נזרוק כדור ונתפסו? איך אתם רוצים? לזרוק כדור זה בסדר מבחינת כולם? יפה. אין בזה כלום. טוב, יפה. אז עכשיו אני מתחיל. בשביל מה שנעשה ונצביע. אני צריך לשים את זה בדיוק. כמו ש5 לכם, כאילו 5 מכם, יבחרו. אז שיהיה בהצלחה. נשים פה. זהו. בואו נראה. זהו, שיהיה בהצלחה. אז בואו נזרוק את הכדור, מי שתופס הוא בוחר ראשון. אנחנו נערב את הקלפים גם והכל. בבקשה. מצוין. הנה, תפסת. בואו נתחיל את זה איתך. קדימה. שימי לב. איזה כרטיס? יש פה נערבב אותם. הנה, תערבבי את הקלפים. שלא יהיה בסדר, אני לא מסתכל על זה, גם אף אחד לא מסתכל. תגידי מתי שסיימת. בסדר? מצוין. עכשיו, אז נתחיל איתך. אחר כך תזרוק את הכדור מישהי אחרת. את הקלף הראשון. באיזה מספר את רוצה שנשים? 3, בטוח? מצוין. 3. יפה מאוד. את המספר, קלף הבא, עכשיו זרקי את הכדור ממי שאת רוצה. יפה מאוד. הנה, תפסת את זה את. מצוין. לא, תשאירי את זה אצלך. קלף הבא, איזה מספר את רוצה שהוא יהיה? תחשבי טוב. 2, בטוח. את לא רוצה לשנות? לא. לא. סגור. מצוין. אוקיי, תזרקי את הכדור ממי שאת רוצה. יפה, שימו לב גם שמזרקים פה כדורים. יופי. עכשיו, קלף הבא. איפה את רוצה שהוא יהיה באיזה מספר? 1. מצוין. עכשיו זרקי את הכדור למי שאת רוצה. יש לנו עוד 2. יפה מאוד, אם תפסת את זה, הנה את. את הקלף הבא, איפה את רוצה שיהיה? האם מספר 4 או 5? 5. וכמובן, הבא בתור כבר יהיה במספר 4. עכשיו, מה שמדהים זה, אנחנו מסתכלים את הדברים. כשהתחלנו, אני בחרתי איפה שרציתי, איפה שהיה נראה לי בעזרת השם. זרקנו את הכדור למי שאתם רוצים, זאת אומרת, לא יכול להיות שאני בחרתי אותו, ולא יכול להיות שדיברתי איתו לפני. אז הצורות פה יצאו בדיוק בצורה הזאת. תודה רבה.